The United Kingdom formally recognizes the state of Palestine. Tous les acteurs impliqués ou complices. יש לי מסר ברור לאותם מנהיגים שמכירים במדינה פלסטינית לאחר הטבח הנורא ב7 באוקטובר. אתם מעניקים פרס עצום לטרור. ויש לי מסר נוסף עבורכם. זה לא יהיה. לא תקום מדינה פלסטינית ממערב לירדן. أقل شيء حق من حقوقنا إنهم يدونا دولة إلا لنفسنا نقعد فيها ونعيش فيها في أمان بدون قتل وبدون صواريخ بدون. إحنا اليوم لما نسمعش صاروخ بنقول إيش فيه؟